שימו לב למשהו יפה מאוד. אני עכשיו נמצא בעמוד 50 למעלה, תסתכלו משהו. כי הוא עדיין לא חובש הכל אחד ממש, ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחיל את הרע. מה זאת אומרת ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחיל את הרע? למה לא כתוב ואת זה שהוא בוחר מלכתחיל את הרע? מה זאת אומרת ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחיל את הרע? מה שדיברנו אותו מקודם, לא? כי רק בנפרדות יש טוב ורע. כי רק מהפרספקטיבה של הנפרדות... מה זה אומר? שהמחשבה שאומרת שאתה כאלוהים מלכתחילה בבחירה חופשית מלאה בוחר את הרע, זה מחשבה של נפרדות. זאת בנפרדות. בנפרדות אתה עוד יכול לחוות שאתה כאלוהים חווה איזה. אבל באחדות, שם אתה לא חווה, אתה בכלל משהו אחר. בנפרדות, בצמצום, אתה חווה טוב, אז אני כאלוהים רציתי את זה, מלכתחילה. זה בצמצום. אבל באחדות, בכלל מעבר. מעבר לאני בוחר את הרע. זה משהו מעבר, מעבר. מה אתה? שים לב, יש תקויות בטקסט. הלאה, מי ממשיך?